קרניבורים יקרים, מה המצב? אנחנו כאן בברוקלין, ניו יורק, במסעדה שנפתחה לא מזמן בשם מיט. לקרוא למסעדה שלך בשם מיט, שזה בשר, זה שם מחייב ומפוצץ. בואו נראה איך הם. רק כמה דברים לפני שניכנס. המסעדה עצמה נבנתה בשווי של 4.5 מיליון דולר, סכום אסטרונומי. בנוסף לכל היא כשרה, ובנוסף לכל פול בוק חודשיים קדימה. אז חברים, בואו ניכנס. היי ליסטר, מי נאם פרספר, אני סקיור פור טונייט, וולקום טו מיט. ספרים יקרים, מעל 4.5 מיליון דולר שהוא כאן במקום. האלמנטים המצובים הכי גבוהים שיש כאן בשוק, החל מהמטבח ועד התקרה, סכום, צוות מדהים. בואו ניכנס עכשיו לחדר הסודות שלנו. הגענו לחלק שכולנו אוהבים, חדר האישון. חדר האישון פה מדהים, הכל פה דיספליי שקוף, הושקע פה הון תועפות, הכל קאסטי מייד. בואו תציצו מה קורה פה, נתחים של ריבאי, מדהים. הכל מיושן פה 40-50 ויש גם 70 יום. כל הנתחים פה הם USDA פריים, הרמה הכי גבוהה שבשר יכול להגיע בארצות הברית. דרך אגב, הבשר קשה, גלאט, אם כבר אתם מדברים על איכות, אז זה האיכות הכי גבוה שיש. ההמלכה שלו היא מסביב בכל הקו, אז ככה אתם נהנים מהרמה הכי גבוהה שיש, מה זה, של בשר שהכל להגיע אליה. רק לשם דוגמה, תראו מה הולך פה, איזה נתחים שהיום נכנסו לאישון. אז חברים, עכשיו אנחנו נתחיל לאכול. אנחנו כאן במקרר עיינות, עיינות אדומים, משובחים, גם לבנים, גם רוזה, מכל העולם, קליפורניה, ישראל, העיינות הכי משובחים שיש. עוד מעט נחליף את היין ליין אדום, אבל מוזמנים לראות מאוד. קרניבורים יקרים, אוטוטו הבשר מגיע אלינו כאן לשולחן. אני יכול להגיד לכם מספר דברים. הראשון שבהם, המסעדה הזו בין שבע בודדות בכל ארצות הברית שמשתמשים בג'וספר. ג'וספר, למי שאינו יודע, זה גריל פחמים אמיתי המשמש גם כתנור. ככה אנחנו מקבלים את הבשר בצורה הכי מושלמת שיש. בניגוד לאחרים, כמו פיטר לוגר ודומיו, ששם הבשר מוכן במגירת חום. מגירת חום על ידי אינפרה אדום, כך שהארומה של הפחמים לא נעשית ואנחנו לא נרגיש אותה בעצם. אז עכשיו נעבור לבשר. טוב, קודם כל נשים את מפית הפשטן שלנו על הרגליים, נקרב את הצלחת, נהיה מעצב שיצר אותה, סכין ב-70 דולר, הכל פה ברמה הכי גבוהה שיש, שולחן משייש, וזה הזמן לאכול, שייש אמיתי, וזה הזמן לאכול את הסטייק שמגיע עם צלחת חמה וענקית. אז קודם כל יש כאן קמעין, תראי להם את זה, יש כאן קמעין, סטייק במידה מושלמת עם מח עצם ליד. רוטב דמי גלאס, עוד קצת ועוד טיפה קמעין. תראו את הביס הזה, אתה לא אמן. Thank you.
בעננים, בגן עדן. כל כך טעים, השילוב של הקמעים, דמי גלאס, סטייק כל כך רך, USDA פריים, שזה הטופ שבטופ בארצות הברית, אין לי מילים. באמת, אין לי מילים, כמה טעים לי.